מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר וויצ'יטי, ובעוד קצת יותר מחודשיים אפל הולכת להכריז ככל הנראה על הדור הבא של האייפון, עם האייפונים 11 ככל הנראה. והיום אנחנו הולכים לדבר על כל השמועות שיש על המכשיר הבא. אז פתיח ומיד מתחילים. רגע, לפני שממשיכים בסרטון, אני מזמין אתכם כבר עכשיו להירשם לערוץ. זה לוקח מכם שנייה, וזה מאוד עוזר בהתפתחות הערוץ. ואם אתם רשומים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הפעמון כדי לא לפספס שום סרטון חדש שיוצא. אז בואו נתחיל בסרטון. אז בואו נתחיל עם הדבר הכי לא ברור לגבי האייפונים הבאים. אני מדבר על השם של האייפון הבא. זה בעצם השמועה הכי לא ברורה. יש חלק שטוענים שהאייפון הבא יקרא אייפון 11. כלומר, הספרה 11. יש כאלה שטוענים שהאייפון הבא ייקרא אייפון XI, וכך אפל תמשיך עם הספרות הרומיות. אחרים טוענים שהאייפון הבא פשוט ייקרא אייפון, ובשביל להבדיל בינו לבין האייפונים שיצאו אחריו, יהיה אייפון, אייפון 2019, אייפון 2020, אייפון 2021, וכך בעצם נוכל להבדיל בין האייפונים. אני פשוט מעדיף שהאייפון הבא ייקרא אייפון 11, עם הספרה 11, כי כך יהיה הכי פחות בלבול עם האייפונים. ככל נראה בספטמבר אנחנו הולכים לראות שלושה מכשירי אייפון חדשים שהמשיכו את האייפונים שהושקו בשנה שעברה. מדובר באייפון 11, אייפון 11 Max ו-11R. שהוא כמובן יהיה המכשיר יותר זול. ההבדל ביניהם יהיה כמובן בגדלים של המסכים ובסוג המסך עצמו. באייפונים העיקריים הולך להיות לנו פאנל יותר איכותי מסוג OLED, ובאייפון היותר זול, האייפון 11R ככל הנראה, הולך להיות לנו פאנל LCD. הבדל נוסף שהולך להיות בין הגרסאות הוא במערך הצילום, שכנראה יהיה יותר צנוע בגרסה הזולה. בואו נדבר קצת על הייצוג של האייפון הבא. כי כאן יש לנו תמונה יחסית ברורה, יש הרבה הדלפות, ויחסית ברור איך ייראה האייפון הבא. הייצוג סך הכל של האייפון הבא הולך להיות יחסית דומה לאייפון 10 ול-10S. עם זאת, בגב המכשיר של האייפון הבא, ככל הנראה, אנחנו הולכים לראות מערך צילום עם 3 מצלמות בגב המכשיר, שהולך להיראות נורא מבחינה עיצובית, לפי דעתי. הולך להיות ככל הנראה בתוך ריבוע ענק שלא שקוע בתוך המכשיר, כלומר תהיה בליטה ענקית בגב המכשיר, שככל הנראה הצבע שלו יהיה בצבע של המכשיר, אבל יש גם שמועות שאומרים שהוא יהיה בצבע שחור. לפי דעתי הדרך הזאת שאפל משלבת 3 מצלמות לפי ההדלפות הללו, זה נראה נורא, ואני פשוט לא מצליח להבין איך זה הגיוני שאפל היא חברה שמאוד בוקרת באמצעות העיצובים המטורפים שלה, תעשה עיצוב שנראה כל כך רע. אבל אני מקווה שזה לא העיצוב הסופי, ושאפל בספטמבר תראה לנו עיצוב שנראה הרבה יותר טוב כדי לשלב את המערך המשולש הזה. במסגרת המכשיר אנחנו הולכים לראות דבר חדש. מהאייפון הראשון עד לאייפונים של היום, יש בכל המכשירים סוויץ' איתו אנחנו מגדירים את המכשיר ממצב רטט למצב רגיל. הסוויץ' הזה ככל הנראה הולך להשתנות, לא, הוא לא הולך להתבטל, תודה לאל. פשוט אפל הולכים לעשות אותו בצורה אחרת. הוא הולך להיות בצורה של עיגול, ותצטרכו לעלות אותו למעלה ולמטה ולא לצדדים. דבר שנצטרך להתרגל אליו, אבל זה ייקח שבוע, שבוע וקצת, ונתרגל לזה, כך שאין לי עם זה שום בעיה. בחלק הקדמי של המכשיר ככל הנראה אנחנו הולכים לראות כאן מסך גם כן מקצה לקצה עם נוטש, אבל הנוטש הולך להיות קצת יותר קטן, והולכים לשלב בו ככל הנראה זוג מצלמות כדי לקבל מצב פורטרט יותר טוב. מתחת למכסה המנוע של האייפונים הבאים ככל הנראה הולך להיות המעבד A13, שיהיה כמובן מעבד יותר מהיר מה-A12 ביוניק, שהוא מעבד מאוד מהיר, כך שמבחינת מהירות אין מה לדאוג. עכשיו בואו נדבר קצת על הפיצ'רים שהולכים להיות לנו באייפון הבא. אז לצערי אנחנו לא הולכים לראות באייפון הבא קורא טביעות אצבע על גבי המסך כמו שאנחנו מתחילים לראות במכשירי אנדרואיד. מה שכן, אנחנו הולכים לראות שיפור בפייס איי-די שככל הנראה יהיה יותר מהיר ויותר מדויק. לגבי USB-C, הדעות כאן חלוקות. יש כאלה שטוענים ש-USB-C יגיע כבר באייפונים בספטמבר, ואחרים טוענים ש-USB-C יגיע רק באייפון שייצא שנה לאחר מכן, כלומר ב-2020. אני מאוד מקווה שיהיה USB-C כבר באייפון הזה, כי USB-C זה החיבור סטנדרט שהופך להיות בכל המכשירים. גם במחשבי המקבוק יש לנו USB-C, באייפד פרו יש USB-C, אז זה מאוד הגיוני שגם באייפון יהיה לנו כבר חיבור USB-C. אני חושב שזה יכול להיות נפלא. עוד שינוי שהולך להיות לנו באייפון הבא זה שילוב של ה-reverse charging באייפון. מה זה ה-reverse charging? זה דבר שהוצג אצל הוואוי לראשונה ויש אותו גם בגלקסי S10. הוא אומר שגב המכשיר משמש גם כמשטח טעינה אלחוטי. זה אומר אם אני אקח את האיירפודס עם הקייס הניתן אלחוטי ואני אשים אותו על האייפון שייצא בספטמבר, הוא יוכל להיטען בצורה אלחוטית. פיצ'ר מאוד נחמד, שנחמד שאפל משלבת אותו. והדבר האחרון הוא כמובן iOS 13, שאנחנו ראינו אותו כבר בכנס המפתחים שהיה לפני כמה שבועות, והוא הולך להיות ממש ממש מגניב. הפיצ'ר שאני הכי אהבתי ב-iOS 13 באופן פרטי זה הדארק מוד, כלומר הגרסה החשוכה של ה-iOS, שזה פשוט מדהים, אני מת על דארק מוד ואני מאוד שמח שזה יגיע ב-iOS הבא. אז בואו נסכם את כל השמועות האלה בכמה משפטים. בספטמבר אנחנו הולכים לראות 3 מכשירי אייפון חדשים,
שניים שימשיכו את ה-10S וה-10S Max, וגרסה יותר זולה שתמשיך את ה-10R. ככל הנראה אפל תשלב בגב המכשיר של האייפונים הבאים מערך עם צילום משולש שהולך להיראות נורא לפי דעתי, אבל בחלק הקדמי אנחנו הולכים לראות גם שתי מצלמות שיתנו לנו פורטרט יותר טוב. לגבי USB-C אנחנו עדיין לא בטוחים, אבל מה שכן בטוח זה שאפל הולכים לשפר את ה-Face ID והוא הולך להיות יותר מהיר ויותר בטוח, וגם הולך להיות לנו כאן Reverse Chat. והאייפונים הבאים נראים די טוב. מה שכן, יש מאוד שהאייפון הבא יעלה $100 יותר, שזה לפי דעתי נורא, כי האייפונים כבר עכשיו מאוד מאוד יקרים. אם יוסיפו להם $100, זה אומר שהאייפון 11 יעלה במקום 999, $1,099, שזה סכום מטורף. אני מאוד מקווה שאפל לא תעלה את המחירים. אז מה אתם חושבים על השמועות על האייפון 11? אל תשכחו לספר לי בתגובות למטה, וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ולהירשם לערוץ. ואם אתם רשומים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הפעמון כדי לא לפספס שום סרטון חדש. ובקרו באתר האינטרנט שלנו, בכתובת widgety.co.il, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.